האחרונה שקראנו בתורה, פרשת כי תבוא, יש לנו פסוק. היום הזה אדוני אלוהיך מצוויך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים ושמרת ועשית אותם בכל לבביך ובכל נפשך. את אדוני אמרת היום, להיות לך לאלוהים ולכת בדרכה ושמור כל מצוותיו ומשפטיו ולשמוע בכל עובד. אדוני אמירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ושמור כל מצוותיו. הולטיתך עליון על כל הגויים אשר עשה לי תהילה ולשם הולי תפארת ולהיותך עם קדוש את אדוני אלוהיך כאשר דיבר. מה זה היום הזה אשר אנוכי מצוויך, השם לוקחה מצוויך לעשות את החוקים האלה? היום? אם חזל היום לעשותם ומחר לקבל שכרה, מה העשייה היא היום, השכר ומחר. וגם צריך לדעת שיש פה יסוד גדול שיכול לתת לאדם באמת כוח גדול ומנוף גדול לעלות למעלה. אחד הבעיות של בני האדם, אם אתה בא ומראה עכשיו, אם היינו מראים לילד קטן עכשיו את כל מה שהוא צריך ללמוד כל החיים שלו, הוא היה מתייאש ובורח. מה אני מראה לו? יש א', תלמד א', אין כלום א', אחר כך תלמד ב', אחר כך ג', אחר כך ד', לאט לאט, עד שיודע את כל האותיות. אחר כך מלמדים אותו לחבר אותם למילים פשוטות, בעברה אחת, אבא, זו אותה עברה, אין פה שני עברות. אמא זה כבר שני עברות, שזה הרבה לא מבינים למה הילד קורא קודם כל אבא. הוא אוהב את אבא שלו, מה אתה בבל תמוח? עברה אחת, קל, אבא. אי, מה זה שני עברות? אי, זה עברה של חיריק. מה זה כבר עברה שנייה? אז זה קצר קשר. אז אבא, סבא. כן, בא. זה מילים שקל לו לומר. אחר כך לאט לאט שני עברות, שלושה עברות, וכן זה הדרך, עד שהולך ומוסיף. המדרש אומר, הפיקח הזה, הטיפש הזה נכנס לבית המדרש ורואה את כל הספרים. הוא אומר, מה כל זה? הוא אומר, לא, זה לא כל זה, זה בקושי יש פה חלק מהספרים זה. ממש מעודד. אני הולך הביתה. אומר, המדרש זה טיפש. אבל החכם נכנס לבית המדרש, הוא כל זה, הוא אומר, לא, יש הרבה יותר מזה. הרבה יותר ממה שקראתי לפניכם יש כאן. הוא אומר, מה אכפת לי אני? לא אמר לך המלאכה לגמור, ואתה מחכה לבית המדרש, אני מתחיל היום. מה אכפת לי, היום נתפוס משנה. אכפת לי אני, מה אני אומר לזה מקום? מה יתפוס, יתפוס. אומר המדרש, תראה, הטיפש נשאר קרח, בלי כלום, כי התייאש. אבל החכם קובץ עלי עד ירבה. לקח עוד טיפה ועוד טיפה, עד שגמר את המסכת, גמר את השס, גמר את השולחן הרוג, גמר הכל. פש, איזה כוח. יש לה התמדה. רבי עקיבא, שהיה עם הארץ. היה עם הארץ בתחילתו. לא יודע קרוא וכתוב אפילו. כאשר היה רועה לכלב בסבוע. אז הוא הסתכל, אומרים חז"ל, על אבן שטפטפו עליה מים. טיף. טיף לעד הטיף. טיף, טיף, טיף. והוא רואה נהיה חור באבן. מראה. אם מים עשו חור באבן, מים רכים עשו חור באבן, תוכה שנמשלה למים, לא תעשה חור בלב שלי. וכולם עומדים ושואלים, רגע, איך מים עשו חור באבן? האם הטיפה הראשונה שנפלה על אבן עשתה חור או לא? מה אתם אומרים? לא. זה לא נכון להגיד לא. זה ודאי שכן. כי אם הטיפה הראשונה לא עשתה כלום, אז גם השנייה היא ראשונה. העשירית היא גם ראשונה, וגם המאה היא ראשונה, וגם האלף היא ראשונה, וגם המיליון היא ראשונה. כי הראשונה לא עשתה כלום. אז היא איננה. והשנייה היא גם כלום. כי אז היא איננה. אז מי עשה חור? אלא לכוכח שגם הראשונה עשתה חור. רק החור הזה היה, הוא היה חור מיקרוסקופי שאתה לא רואה בעין. אבל זה התחיל. כל טיפה עשתה משהו עד שנהיה חור אחד. ומה הסוד? התמדה. טיף, טיף. זה יהיה כל הזמן על אותה נקודה. אבל אם אני אזיז את האבן מפה לפה, לא יהיה חור. התמדה. זה היסוד. צריך לדעת שהתמדה זה משהו שקונים אותו. על ידי ההתמדה אדם זוכה. היום הזה, אם אדם היה מסתכל על החיים שלו רק בגדר היום הזה, השם יצא לוקחה מצוויך. לא יותר. שרן אנוכי מצוויך, היום. רן אנוכי נותן לפניכם, היום. הכל היום. היום? זהו, רק היום תהיה דתי, מחר לא. מה יהיה מחר? לא יודע. מחר זה גם רק היום. כל יום זה רק היום. תראו, בוא נלמד מה יצר, איך יצר לך? זהו, רק היום, לא? רק היום. רק היום.
אתם יודעים, כל השמנים מתחילים דיאטה מתי? מחר. דיאטה מתחילים ממחר. הוא בא, הוא כותב הרגועה למקרר, מחר. מחר. אז הוא פותח את המקרר, הוא רואה איזה סברינה, בן פורת יוסף, סברי מרנן, סברינה. יאללה, הוא דוע בכפו, יבל לעינו. כל המקרר הוא שואב. מחרת בא, כתוב מחר. מחר, ומחר זה לא יגיע לעונה. אבל אצלנו זה השאלה נוחים, איך המלאק? המלאק זה הסיסמה שלו. דוד, משה רבינו אומר לי, יהושע צא וילחם בעמלק, מחר. מה זה מחר? כל היסוד שלו זה מחר. לקרחה בדרך. אל תעשה היום. אתה מבין? מחר. שיגמר לך התלהבות. לא. עכשיו. אם לא עכשיו, אם מתי. זה העניין של הזריזות ועניין ההתמדה, שני דברים גם יחד. שיר אנוכי מצווך היום. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. מה אני נותן לך לפניך? רק את היום הזה. אתה יודע מה יהיה מחר? אני סתם טוען טענה של האדם, אדם חי שנייה. מה זאת אומרת? שנייה אתה חי, רק את הרגע. כי מה שהיה איננו, מה שעתיד, אתה לא יודע. אז מה יש לך, כמה זמן אתה חי? שנייה. יש אנשים, אחת הטענות הכי גדולות של האדם, מה כל החיים עכשיו אני אהיה ככה? מה זה כל החיים? בואו נשאל אצלנו, מה זה לכל החיים ידעו חסלע? מה זה כל החיים האלה שאתה מדבר עליהם? את השנייה הזאת. הרי יותר מהשנייה הזאת אין כלום. אין לי אלא הרגע הזה, דף הגמרא הזה, המילה הזאת, הרש"י הזה, התוספות הזה, המצווה הזאת שעומדת לפניי, התפילה הזאת, זהו. ברגע שאדם בא בצורה כזאת, לא קשה לו. כל הבעיות מתחילות שרואים את כל הספרייה, ורואים את כל עד העבודה ואת כל העניין. תראו, בן אדם בא לעשות סדר פסח, עזוב, אני לא עושה פסח. אני מסדר רק את החדר הזה. תתחיל. תגמור את החדר? רק את החדר הזה. רק את החדר הזה, רק את החדר הזה. תראה, גמרת את כל הבית. כשאתה מסתכל על משהו, ואתה מקבל פתאום משהו ענק מול העיניים, אתה מתייאש. אני לא עושה כלום. אני עושה רק את זה. גם זה. גם זה, גם זה. סיימת הכל. אתה מבין כמה פעמים זה ככה אצלי. בוא נתחיל. נעשה את זה. עוד טיפה, וכל נגמר. מתחססים, תעשה לך מלחמה, אין מה לעשות. זה העבודה שלנו. ככה יצר הרע עובד מולנו, אנחנו עובדים מולו אותו דבר. היום. רבותיי, אין לנו חוץ מהיום הזה כלום. חוץ מהרגע הזה אין לך שום דבר. תדעו לכם, אם היו באים עכשיו לרשע הכי גדול, אומרים לו, חביבי, רק היום תהיה דתי, יש לך עולם הבא. יש מישהו שאומר לו? היום, זהו, עולם הבא. אתה רואה את כולם עם שטריימל. יום השטריימלים. כולם... אפילו את יוסי שריד אתה תראה עם שטריימל וגם מתלפיד. מה אכפת לי יום אחד ואחרי זה... אין בעיה. יום אחד. זהו. וזו העבודה של האדם בעולם הזה, אחים יקרים. ברגע שהאדם מבין שהחיים האלה הם באמת לא יותר מיום אחד ולא יותר מדקה אחת, ובעבור זו הוא מקבל נצח. תחשוב על זה, נצח. תחשוב על המילה המפחידה הזאת שקוראים לה נצח. תדעו לכם, זה מפחיד. נצח. אתה רואה אנשים אומרים לך, הרב, אני עובד קשה, אבל אני לא גומר את החודש. היה פעם איזה אדמור אחד, צדיק גדול, היה ברוסיה, שלגים. רואים מה העגלה שלו. היה, הוא בבית שלו, סליחה. הבית שלו היה בלב היער. היה לו בית בודד שם. והאדמור הזה יושב, לומד. ומה קרה? באותו זמן עבר איזה סוחר עם העגלה שלו. עגלון עובר עם העגלה שלו, ופתאום שלג, קור אימים, 40 מתחת לאפס, 30 מתחת לאפס. נשבר לו אחד האופנים של העגלה. עכשיו, הסוסים כשהם עומדים, הם יכולים למות. הם לא זזים בקור כפי הוא ימותו. חייב כל הזמן תזוזה. אז הוא יודע שהוא עוד מעט גמור, זהו, גמור יקפה למוות. מה יישאר פה בלי סוסים באמצע היער, איפה ילך? אז הוא מתחיל לרוץ בכל כוחו, לראות, רואה איזה בית מואר, אז הוא דופק בדלת, הלו, אז, כן אדוני, כבוד הרב, אז, חייב לעזור לי, מצוות עשה מדאורייתא של פריקה וטעינה, נפל, נשבר האופן, הרב, אפשר לבוא לעזור לי, בטח, הרב בא איתו ועזר לו, והרכיבו את הגלגל, וזה, ככה לוקח את הסוסים, ומחזיר את הרב לבית, אז באמצע הדרך אומר הרב, היי, הרב, הרב, הרב. מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה? אין לי חיים. אני עובד מצאת החמה, צאת הנשמה. אין לי חיים. אני כל היום בדרכים, מטלטל, מרים מסעות כבדים.
טוען, פורק, טוען, פורק, טוען, פורק. בקושי אוכל, בקושי יושן. אין לי חיים, קושי רואה את הילדים, קושי רואה את המשפחה. לפעמים אני על פני מסעות שבועות שלמים, לא רואה אף אחד. במדבריות, בין שורצים שודדים, חיות רעות, בלילות, בימים. רב, אין לי חיים, תגיד לי. עולם הזה אין לי. לפחות עולם הבא יהיה לי. אמר לו הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אם עולם הזה שאתה כל כך משקיע עליו, ואם כל זה אין לך, עולם הבא שאתה כלום לא משקיע עליו, איך אתה רוצה שיהיה לך? הרי אתה לומד תורה? לא. פלל, אומר אין לי זמן. זה אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן. אז אם על עולם הזה שאתה, אפילו שאתה עובד עליו אין לך, איך העולם הבא שזה נצח, איך יהיה לך? אנשים באים ואומרים לך, תשמע, אני אומר לך, כבוד הרב, אני לא גומר את החודש. איך אתה לא גומר את החודש? הוא מרוויח 10,000, כשאתה מרוויח 15,000, 25,000, הוא לא גומר את החודש. תגיד לי, אם עולם הזה, שהוא מורכב בסך הכל מחודשים, והוא בסך הכל מתפרס על 70-80 שנה, במקרים הטובים, 80, 90, או, בסדר. על העולם הזה שאתה כל כך עובד, אין לך. אתה לא מספיק לגמור את החודש. תגיד לי, בעולם הבא שהוא נצח, איך אתה רוצה להגיע לשם? עם איזה מזכורת? של תפילה אחת ביום במקרה הטוב, של איזה שיעור תורה מסכן פעם באיזו השכרה ששמעת, שפה קראו לך להשלים בניין, שפה עשית קצת. מזה אתה רוצה לבנות עולם הבא, תגיד לי. אתה יודע מה זה לבנות נצח? עולם הזה שזה מורכב מימים פשוטים, אתה עובד כמו חמור עם אשתך, שניכם מפרנסים. אתם לא מפרנסים, השם הוא מפרנס. אחד אומר, אני מפרנס יחיד. כי עליך ועל הפרצוף שלך, אתה מפרנס? אתה לא מפרנס יחיד, הוא מפרנס. אתה יכול להגיד, אני היחידי שעושה השתדלות לפרנסה. אתה לא מפרנס, המפרנס רק הוא, זה לא מפרנס לכל. אז צריך לדעת, עם העולם הזה, אנשים כל כך משקיעים בו, שזה כזה זמן קצר, ובכל זאת הם אומרים לך, תשמע, אני לא מסתדר, מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? איך יעלה ויבוא קרח? איך? עכשיו חודש אלול. חודש של תיקון. בעל התניא אומר שמי"ח אלול עד סוף חודש אלול, עד ראש השנה, זה זמן שכל יום מתקנים חודש שלם של השנה. 12 יום. כל יום כנגד חודש. אתם יודעים מה זה? זה מכירת סוף העונה, איפה יש כזה? אתה מתקן את היום הזה, חודש שלם. היום זה היה כנגד חודש תשרי. אחר כך מחר חשוון. מרותיים של כסלו, טבת, שבט, אדר, כל תקן שנה שלהם. איפה יש דברים כאלה? איפה יש כאלה רבותיי מחירות סוף העונה? באף מקום אל תחפש כי אין. אפשר לתקן, ואפשר לעשות, ואפשר להשתדל, ואפשר חסד, ואפשר צדקה, ואפשר תפילה, ואפשר תורה, ואפשר כיבוד אב ואם, ואין ספור צ'אנסים של דברים שאפשר לעשות בלי סוף. וזה היה לידך ולא עשית, אתה יודע, זה צער זה, זה צער זה, שאי אפשר לתפוס אותו בשכל אנוש. אני אמרתי, זה אחד הדברים הכי שאפשר לתפוס את זה בשכל. היה פעם סיפור אמיתי. היה איזה אחד, מילה לוטו. מילה לוטו. בדקת לוטו, קפץ לתקרה, התעלף. הוא זכה. הוא זכה, כל המספרים תואמים. אבל אחרי זה התעלף עוד פעם, אתם יודעים למה? הוא שם לב שהוא שכח לשלוח את זה. יש לו לוטו, אבל הוא לא שלח. כל המספרים פה, אבל הוא לא שלח. אתם יודעים מה קורה לאחד כזה? אתם לא רוצים לדעת מה קורה לה. הוא הולך לעבוד בשביל 29.70, אני יודע מה, לשעה. מה בזמן שחל להיות עכשיו 60 מיליון, 70 מיליון, 50 מיליון. ורק הטעות שהוא רק לא הלך ושילם 10 שקל לשלוח את הטופס. זה היה לידך. כי קרוב אליך הדבר מאוד. בפיך הוביל בבך לעשותו. זה היית יכול לעשות. אבל אתה לא רצית. אתה היית עצלן. אתה היית נרגן, אתה היית כל הזמן, מה זה, איך אני, מה אני דתי, אני אהיה דוס, אני אהיה, אתה, תעשה! שהרברה אלוקים לעשות. אתה עושה חשבונות, תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? מה אי אפשר להיות יהודי? מה אי אפשר להיות בן אדם וליהנות מהחיים? אנשים חושבים שמי שנהיה דתי אין לו חיים. חי יותר טוב מכולם. אמרתי פעם למישהו, תסתכל, אתה נראה לך לא חי? תראה מה יש לנו. כל אחד יש לו פרונט, חבל על הזמן, תראה את הדתיים. אז תסתכל, זה חתונה. זה חלוקת בית, זה שבע ברכות, זה השכרה, זה ברית מילה, זה זוהר ליל הברית, זה כל הבטן, זה עילוי נשמת, זה לילוי בתנת. אנחנו כל היום מבלעים, תראה את הדתיים, כל היום עוגו, זה... מה אתה, חסר לנו משהו?
אין היגיון, אמרתי לכם, לפי הסטטיסטיקות, מי קונה דירות, בני תורה קונים דירות יותר מאנשים חילונים שעובדים. איך תסביר את זה? תסביר לי היגיון אחד בעולם. טוב, דתיים גנבים. בסדר? אז תבוא, אני אעשה לך קורס איך גונבים. כנראה חילונים לא יודעים איך לגנוב. תבוא, אני לומד לך איך גונבים, לפחות תדע איך לגנוב. אבל זה משהו מטורף. אין להם מה לענות. גנבים, מה גנבים? אז למה לא בבית סוהר? הרי מחפשים אותם דתי, גם אם יגנוב את הצ'ופצ'וק של התפוח, עושים אותו בכלא. מחפשים אותם. אז למה הם לא בכלא? כי הם לא גונבים. רק מה, בגלל שאתה לא מסוגל להבין איזה היגיון יש בזה, ואתה לא מבין שברכת השם היא תעשיר, אתה לא מבין שיש סייעתא דשמיא, אז אתה אומר, מה יכול להיות? אז הוא גונב! חזק וברוך. איך אמר לי במחקר הרב הזה, ביום עובד, בלילה גונב. בטח גונב. הוא גונב עוד שעה ללמוד תורה. הוא גונב? זה גניבה. עוד שעה הוא לגמר ללמוד תורה. על חשבון השינה שלו הוא גונב עוד שעה. עוד שעה הוא עושה חסד על חשבון השינה שלו, חשבון הבית שלו הוא עושה שלום בית לזה, ושלום לזה, ועזרה לזה. בטח הוא גונב. נכון הוא גונב? אדם צריך לגנוב. אדם צריך לדעת לגנוב מהזמן שלו לתורה, נכון? שם כתוב. הגאון מווילנה אומר על הפסוק, קבעת עיתים לתורה, על הפשט. הוא אומר, כששאלו את האדם, אחד השאלות בעולם הבא, קבעת עיתים לתורה. הרי כשאדם נפטר מן העולם, שואלים אותו כמה שאלות. קבעת עיתים לתורה? מה אומרת שזו שאלה ראשונה שישאלו אותו? שנאמר, פותר מים ראשית מדון. מה זה פותר מים ראשית מדון? פותר מים, אין מים אל התורה ראשית מדון, ראשית דינו של אדם, אינו אלא על דברי תורה. קבעת עיתים לתורה? מה זה תורה? עוד בעבוד. שאלה שנייה, שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה? תגיד לה, אתה היית עובד, גנבת את הבעל הבית שלך? גנבת את הלקוחות? היית ישר במסע ומתן? שואלים אותו, המלכת את חברך? שאלות ששאלות אותו ביום הדין. המלכת את חברך, זאת חברה, חבר שלך כמו מלך, נהגת לה בכבוד? שאלות ששואלים את האדם. אז עובר הגאון מבין לה, מה זה קבעת עדים לתורה? תראה איזה הסבר. קבעת, קבעת, זה לקבוע, נכון? קביעות. הגאון מבין לה, לא, קבעת, זה לגנוב. גנבת עיתים לתורה? קבעת שנאמר, וקבע את קובעיהם נפש. אדם גונב נקרא קובע. קבע את קובעיהם נפש, אותם שגנבו אותם, השם גונב להם את הנפש. אז קביעה זה גניבה. מה, גם מבין הזה הפשט. קבעת, גנבת עיתים לתורה? מה אמרת? אין לי זמן. למה לא גנבת זמן? היה לך זמן לעיתון, והבטח השם את פי העיתון. היה לך זמן לטלוויזיה, היה לך זמן לאינטרנט, היה לך זמן לבלבולי מוח, היה לך זמן לסרטים. ומה עם התורה? לא, לא היה לך זמן, אה? כי היא לא מספיק חשובה בשבילך. קבעת עיתים לתורה, תגנוב לך זמן לתורה. מה זה אין לך זמן? מה זה אין לך זמן? אין זמן למשהו שהוא לא חשוב. משהו שהוא חשוב מוצאים בשבילו זמן. הרופא מתקשר לבן אדם, אומר, יש לך בדיקות, תבוא. אין לי זמן. אתה משוגע? יש לך זה, סכנת נפשות, חייב בדיקה. אין לי זמן. נראה אם יהיה לי זמן. מה זה נראה? אתה יודע שחיים שלך תלויים בזה, אתה עוזב הכל ואתה הולך. יש לך ניתוח והאשפוז זה 3 חודשים. לא, אין לי זמן, אני בעבודה עכשיו. יש תירוצים כאלה? למה? אתה מבין שחיים שלך תלויים בזה. מי שמבין שתורה זה חיים ובלי תורה לא חיים, הוא יעשה הכל. כל הבעיה מתחילה שמבינים שאפשר בלי תורה. אני רוצה להודיע לך נאמנה, אי אפשר בלי תורה. אין מציאות של חיים בלי תורה. חיים של תורה זה חיים. חיים בלי תורה זה לא חיים. חשאים בחייהם כי רואים מתים. למה אין להם תורה? זה לא חיות. איזה חיות יש לו? זה חיות של בהמה, בעל חיים. אוכל, יושן, שוכב. סיבוב. סביב רשעים יתהלכון. ראיתם את המחוגה? סובב אותה. כל הזמן על אותו ציר. סביב רשעים יתהלכון. למה אתה עובד? צריך כסף. בשביל מה אתה צריך כסף? בשביל לאכול. בשביל מה אתה צריך לאכול? בשביל כוח. בשביל מה אתה צריך כוח? בשביל לעבוד. בשביל מה אתה צריך לעבוד? שיהיה לי כסף. מה אתה צריך כסף? בשביל לאכול. מה אתה צריך לאכול? בשביל כוח. מה אתה צריך כוח? בשביל לעבוד. מה אתה צריך לעבוד? שיהיה לי כסף. מה אתה צריך כסף? שיהיה לי... אהבל! היית נולד סוס, לא היית צריך כסף, היית אוכל בלי כסף. היית אוכל בלי כסף. היית נולד נמלה, היית אוכל בלי כסף. מה? גמרא סוף מסכת קידושין, משנה אחרונה. מה כתוב שם? אומרת המשנה... אמר רבי מאיר, מעולם לא ראיתי, לא שועל חנווני ולא ארי קייץ. ראית פעם שועל מוכר במכולת? שועל אוכל. ראית חנווני, ארי קייץ, ארי שהולך ולוקח תאנים ומייבש אותם שנמכור בשוק? הם לא עובדים. בעלי חיים לא הולכים לעבודה. הוא כולם, תראו אותו, שוכב בשמש, בזבוב, עושה לו ככה.
אוהב את הזבובים, חי כמו איזה אפנדי, ואתה הולך עובד כמו חמור מצד החמה, מצד הנשמה, תגדל את הילדים, אריה, כמו איזה אנדמור, הלוויות יוצאות, הוא כל הזמן יושן, אריה, כל הזמן נח, הלוויות יוצאת לצוד ומגיעות, תן להם שהאגם מעיף אותם, הוא אוכל ראשון, האדמור אוכל, ואת השיריים הוא חלק לחסידים. הבנו, עכשיו תאכלו אחריי. אחרי דבר שאכלנו משלו, עכשיו תאכלו. אתם יודעים מה שזה? חי כמו אני לא יודע מה. ומה אלה שלא נבראו אלא לשרתני? אלה נבראו לשרת אותך. הבעלי חיים, שמה שמברא אותם? בשבילך. כל שתה תחת רגליו. אז מה? אתה יותר גרוע מהם, אתה צריך לעבוד? ואני שרעתי את מעשיי, קיפחתי את פרנסתי. למה צריך לעבוד? כי זה כללה. קלקלנו את המעשים. אדם הראשון חטא בעץ הדעת ונתקללנו. ומהי הכללה? בזעת הפיך תאכל לחם. זה כללה. זה מה אנחנו עושים. הופכים את הכללה למטרה. זה מטרת חיי, לעבוד. אך שלי, תחייב להתקדם בחיים. מה תתקדם בכללה? תעבוד יותר טוב. מה תתקדם? באיזה אתה משוגע לגמרי. תתקדם, תלמד תורה. פרנסה, אתה צודק. מי שצריך לעבוד, יעבוד, אבל לא יעשה את זה מטרת חייו. ישר יש לך זמן פנוי, שב תלמד. בא הביתה, יאללה, המסך. מה אתה עושה שם? מה ייתן לך הזה ולזה? התינופת הזאת שהם מראים שם. שנאת חינם, שנאת הבריות, שנאת תורה, שנאת הבורא, שנאת יראת שמיים, שנאת עצמך. מה הם מראים שם בתוך המכשיר האומלל והרע והנורא הזה? מה הם מראים שם? מראים שם נשים שתסתכל עליהם כמה הם יפות ותזלזל באשתך, אלא לא יהיה לך שלום בית. מראים לאשתך איזה גברים שהבלורית שלהם עפה ברוח. בשביל מה? שיגיד, וואי, איזה חתיך, תראה איזה בטטה יש לי בבית. בשביל מה? ספר לי אתה. מה רואים שם? רצח? גניבה? איך אמרו לי פעם, הרב, היה סרט, סדרה המסור. היה סדרה, אמרו לי, הבורר. אמרתי, טוב, בטח, התחילו מלאכות שבת. בורר, סוחט, טוחן, לש, מעבד. מי יודע מה עוד יעשו? בורר, מה זה בורר? מראים לך איך להיות עבריין, איך... מה זה כל השטויות האלה? מה זה מלמדים את האנשים איך להיות גנבים? מלא אנשים שנהיו פורצים, הם למדו מסרטים. מלא אנשים שלא ידעו מה זה סמים, למדו את זה מסרטים. רוב התינופת בעולם הגיע, מי ששמע פעם את הדיסק שלי, שאני קורא לדיסק הזה, האמת שמאחורי המסך, ישמע מה שזה. יש בארצות הברית, בכלל בעולם, בארצות הברית, יש עיירות, רחובות שלמים, גויים, לא חילונים ולא דתיים, גויים. שזה אזור אסור טלוויזיה. אתה רוצה לגור פה אין טלוויזיה. למה? זה הביא חורבן לעולם. ויש הוכחות לזה, יש ספר, האמת שמאחורי המסך אתם תראו. יש אזורים שהטלוויזיה לא הגיעה לשם, רמת הפשיעה הייתה אפס. עשו סטטיסטיקה אחרי שהטלוויזיה הגיעה, רמת הפשיעה עלתה לממדים הגבוהים בעולם. זה מביא חורבן, מה זה מביא? אדם נולד תמים, ילד טוב, תראו את האתיופים. יהודים טובים, אנשים בעלי מידות ודרך אחרת, תדעו לכם. אני יום אחד, יש לי שיעור ביהוד, כבר 30 שנה כמעט. יום אחד דיברתי על כיבוד אביהם. היו מגיעים איזה, ממש עשרות של אתיופים מגיעים לשיעור. אתיופי אחד נכנס אליי למשרד, אמר לי, אני רוצה לדבר איתך. התחיל לבכות, אני לא צריך לדובר אותו. מה יש לך? הוא מפסיק, תרגע. אני אומר לכם, 10 דקות, נתתי לו להשתחרר. הרב, אמרתי לו, מה? אתה שמרת לי את הלב, מה קרה? אתה דיברת על כיבוד אביהם. הוא היה במשהו כמו 20. אמר לי, אני 3 שנים בארץ. אתה יודע איך אני הגעתי מאתיופיה עם ההורים שלי? אבא שלי היה מדבר איתי, העיניים שלי היו למטה. הייתי עומד דום. כל מה שהוא אומר לי. הוא אומר לי, אתה מאמין לי שאני הגעתי למצב שאני מרביץ להורים שלי? למה באתיופיה הם היו בסדר? לא היה להם טלוויזיה. הם הגיעו לארץ, הביאו להם מקרר, שמו נעליים במקרר, הם לא ידעו מה זה, חשבו שזה ארון. הם לא ידעו כלום. הם הגיעו לפה תמימים, עם מידות ודרך ארץ, עם... מה זה? אבא, הוא שם את הראש, נותן לאבא שלו לדרוך עליו, אמא שלו לדרוך עליו. והיום הוא דרוך לאמא שלו על הראש. הוא בוכה, הוא אומר לי, הרסו אותי! הרסו אותי! למה עשו לי את זה? הוא אומר לי, עכשיו שדיברת, הבנתי מה עשו לי פה. הוא אומר לי, אני לא ערני לעצמי. אנחנו כל היום בתוך הזבל, בתוך הטינופת. למה? בשביל מה? ואחר כך הדתיים לא בסדר, ואותם צריכים לסגור בתוך, אני יודע, גטאות, ותעשה להם סגר. תל אביב, זה לא עיר אדומה, זה עיר ירוקה. מלא חולים היה שם, הם לא הסגרו אותם, הסגרו את הדתי, הכל הלאום ושנאה ולא נתפס. מישהו אמר לי, סיפרתי להם, יש פה אחד התלמידים שיהיה בעיר, הרב רון לנשמן. אמר לי, אמא שלו סיפרה לו, יש איזה אחת, קוראים לה פנינה רוזנבלום. היא לא חשודה כחרדית, נכון?
אמר שהיא דיברה, אמא שלו סיפרה לו שהיא דיברה במוצאי שבת, ביום ראשון לא יודע מתי הוא סיפר, אני חושב שמוצאי שבת, הוא אמר לי שהיא דיברה בטלוויזיה והיא צעקה. היא אמרה בושה וכלימה מה שנעשה פה. אומרת בחופי הים, מפוצצים מלא אנשים אחד על השני, אף אחד לא מדבר. מהפגנות, זה ערך מקודש. מיליונים אחד על השני, אף אחד לא מדבר. או מסעדות אחד על השני. חתונות אחד על השני, שבוע שעבר עשיתי חופה, אחד אני הייתי צריך להתנצל שאני עם מסכה. איזה 200 איש, רבותי, אחד על השני, מתנשקים, מתחבקים, אין עולם. אנשים באים שואלים אותי, מה, אתה מאמין בקורונה? אתה הולך עם מסכה. תהיה בריא, כבוד הרב. תהיה בריא. אם יש מישהו ששומר על החוק, זה רק החרדים בקטעים האלה. איפה תראו ככה, כמו שאנחנו שומרים פה? אין דברים כאלה. רק אנחנו שומרים. והיא אומרת, מה זה? וכשמגיעים לבית כנסת, פתאום רוצים להגביל אותם בראש שנה וכיפור, תגיד להם, השתגעתם? מה אתם רוצים מהם? פנינה רוזנבלום! תבח שלמה לעד. זה באמת אחד החידושים שיש בדור. זה לא להאמין. זה כבר אפילו בן אדם, הוא מסתכל מהצד, אפילו שכמה חילונים. מה אתם רוצים מהאנשים האלה? וזה לא האנשים האלה. מי לא בא להתפלל ביום שנה וכיפור? זה החילונים, זה מסורתיים. כל עמך בית ישראל מגיעים בימים לבית הכנסת. אבל יש להם מגמה לעקור תורה לצערנו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שזה ניסיון שלנו משמיים. זה לא הם. זה הקדוש ברוך הוא עושה הכל. מה, הם יכולים לעשות משהו? הוא עושה הכל, כי כתוב שבזמן המשיח אמונה תהיה קשה מאוד. אומר רבי מנחם מנדל מרים מנובלה ושלום, שבזמן המשיח אמונה תהיה קשה כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. תתארו לעצמכם מה שזה. אסתר פנים נורא והיום. נראה כאילו חס ושלום לדין ולדיין. אבל הקדוש ברוך הוא משגיח מן החלונות וציץ מן החרקים. אלוהים משמיים השקיף על בני האדם להיות, לראות היש משכיל דורש את אלוהים. יש מישהו שמחפש אותי פה? יש מישהו רוצה אותי? אין? הנה הוא. הנה הוא. הנה זה. זה הגיע לישיבה, זה יושב לומד. הנה זה יושב קורא תהילים. זה יושב לומד מדרש. זה יושב לומד חומש. זה יושב לומד גמרא. זה עוסק בצורכי החג. זה עוסק בלעזור לנזקקים. וואו, תראה. הזוהר הקדוש אומר. שהקדוש ברוך הוא אומר ככה, כד יתבין ישראל, כד יתבין, כשיושבים ישראל ועסקין באורייתא, ועוסקים בתורה, כד שבריך הוא אומר לפמליה דילה, כד הוא אומר לפמליה, למלאכים, חזו, סתכלו, בניי, דמשתכחין מצרה דילון, הם שוכחים את הצרות שלהם, ועסקין באורייתא דילי, הם עוסקים בתורה שלי, השם משתבח באורי, בזה, ביצחק, ברוי, בבועז, בכל מי שיושב פה שר, כל אחד שיושב, ויש לו תרדות, ויש לו משפחה שבלבלים לו את המוח, ותבוא ותלך, ולמה, ומה הרב אמר, ולמה הרב אומר, ומה, ומו, ומי, וכל המכבש הזה על המוח שלו, ועזיז את הכל, מה רבייה, זה הבעיה עכשיו. שיברו לו את הראש, שום דבר, אני איתך ריבונו של עולם. אלוהים משמיים משקיף על בני האדם לראות, יש משכיל, דורש את אלוהים, זה משכיל, זה אדם חכם. זה אדם שיודע לדרוש את השם. זה אדם שהשם נגלה אליו, מתרצה אליו, מעתיר אליו, מחבק אותו, עוטף אותו, עוזר לו בשעת צרתו. אתה מתפלא אחר כך איך אחד כזה קונה דירה? תסתכלו על האברכים שבישיבה שלנו, תסתכלו במפורט וסביב, תראו. הם רואים ניסים ונפלאות. אתם יודעים, יש פה אברכים, אני לא מנהל לכם שמות. היו באים אליי. זהו הרב, הגעתי לקצה. זהו, אני כסף. שבתי מה? הרב, כל הזמן שכתות תשובה. שב תלמד, תראה ישועה. אחרי שבוע. הרב, זה לא יכול להיות. מה? לא יודע, פתאום זה הגיע לי 2,000 מפה, 3,000, לא יודע איך זה. בום. עוד פעם אחרי תקופה, הרב, אני לא יכול יותר. שב תלמד. בום. מה? בין. מה? אין היגיון בכלום. אתה לא מבין. זה פשוט מבהיל. אז מה? אנחנו מפרנסים, אנחנו זנים, אנחנו מחיים, מה אנחנו? פעם מישהו אמר לי, אמרתי להם, זה עכשיו גם בבית הפנים, פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה מחר? מה יהיה עם אוכל? מה אני אוכל? מה אני אשתה? מה עם פרנסה? אמרתי לו, אל תדאג, בעזרת השם אולי תמות ולא תצטרך אוכל. חס ושלום! אמרתי לו, חס ושלום. מי שמת לא צריך לאכול, לא לשתות, לא משלם משכנתה. לא ראיתי ששמים בבית העלמין פתק מהעירה לשלם מיטב מים. לא ראיתי שלם ארנונה, אף אחד לא בא אליהם. לא מזמין אותם למשפט, לא כלום. אין סכסוכי שכנים בבית העלמין. זה לקח לי, זה אמר לי. שם כולם לא מדברים לשון הרע, תראו איזה צדיקים בבית העלמין, כולם שקטים, אחלה שכנים, ממש חברים טובים. אמרתי לו, למה? ואתה מאמין שתחיה? בטח, בעזרת השם. אמרתי לו, בעזרת השם אתה תחיה, כן? כן, אתה מאמין בשם שייתן לך חיים, בטח. אמרתי לו, אם אתה מאמין שייתן לך חיים, למה אתה לא מאמין שייתן לך פרנסה? מה?
מה אומרת? מן דייב חיה, יאיב מזונה. אותו אחד שנותן חיים נותן פרנסה. אז אם אתה מי שיתן לך חיים, למה אתה לא מי שיתן לך פרנסה? הגמרא אומרת שהנמלה חיה 6 חודשים. נכון? חצי שנה. והיא אוספת אוכל, אתם יודעים כמה? בשביל 600 שנה. שואלת את הגמרא, למה אוספת כל כך הרבה? אומרת הגמרא, אומרת הנמלה, אולי השם ייתן עוד חיים. למה לאדם קוראים, למה קוראים לעולם הזה חלד? מה כתוב בפסוק? האזינו כל יושבי חלד. שוואדה חלד. חלד? מי שלא יודע מה זה המילה חלודה. מה זה חלודה? יש לנו שהייה, דריסה, שהייה, יש לנו שהייה, דריסה, חלדה, הגרמה, עיקור. 5 דברים שיש בשחיטה. שמי שלא יודע את ההלכות האלה אסור לו לשחוט. שהייה אסור לשחוט באמצע השחיטה. צריך כל הזמן, אם הוא עצר, אין, נגמר. אסור לעצור. מה זה חלדה? אתה יודע מה זה חלדה? אם הוא מכניס את הסכין מתחת לצמר ולא רואים את הסכין, זה נקרא חלדה, זה שחיטה פסולה. זאת אומרת, חלדה זה משהו שמסתיר. חלודה זה מסתיר את ה... חלודה זה מלשון כיסוי, זה מסתיר את הברזל. נכון? אז אני משאף אותו. הנה התגלה. זה חלודה. זה חלודה. חולדה, גמרא אומרת, למה קוראים לחולדה חולדה? כי היא מסתירה. מה היא מסתירה? היא אוספת אוכל מחביאה. אוספת אוכל מחביאה. אומרת הגמרא, זה האזינו כל יושבי חלד. למה העולם הזה נקרא חלד? כי כולם דומים לחולדה. כולם מחביאים למחר כסף. למחרתיים כסף. זה קרן פנסיה. פנס יודקה. זה שיהיה לך פנס בעין שלך. שתהיה זקן, שיהיה לך כסף. זה קרן השתלמות. זה קרן נעליים. זה קרן גרביים. מלא קרנות. וירם קרן לעמו. כולו נהיה מלא קרניים. תגיד לי, מי שיבטיח לך שתחייה, תגיד לזה שאספת את הכסף. קרן לעולם הבא, אתה כן עשית כבר? בירם קרן לעמו, עשית קרן לעולם הבא. דאגת באמת לדבר הכי הכי אמיתי שאותו אתה צריך לעבור לעולם שכולו טוב, ושם אתה צריך שפע למציאות של נצח. איי, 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 רבותיי, זה כל אחד ואחד איתנו צריך לדבר אל ליבו, לדבר אל ליבו, ולחזק את עצמו. מי שלא יחזק את עצמו, תדעו לכם, העולם הזה חזק מאיתנו. העולם הזה ייקח אותנו למקומות, ויראה לנו דברים, ויסיח את דעתנו, ויבלבל אותנו, ויקח אותנו לכל מיני מקומות, וישכיח מאיתנו את המטרה שלמענה הגענו אליה. היום הזה, ואותה אין חוץ מהיום הזה כלום, כי אף אחד גם לא הבטיח לך שיש מחר. אף אחד לא הבטיח לך שיש מחר. הרבה אנשים בעוונות הרבים, השם הצילנו שלא יבוא ולא יהיה, נפטרו צעירים, היו בטוחים שיש להם עוד הרבה שנים, הלכו לישון לא קם. ולהפך, הרבה זקנים האריכו ימים יותר מהצעירים, אז הצעיר מסתכל על הזקן, אומר, זקן זה עוד מעט מת, והוא לא יודע שהוא מת לפניו. מה אתה יודע מהחיים שלך? מה יש בזה כללים? בין 106, 108, לא יודע מה. וזה צעיר הנח לעולם. אין בזה היגיון, אין בזה שום כללים. שום כללים אין בזה. כל אחד יש לו את היום שלו. ולכן כל אחד צריך לדעת. המוות לא מפחיד. אנשים מפחדים מהמוות. המוות לא מפחיד. המפחיד זה מה שאחרי המוות. מוות זה מוות. בפרט לפי מה שהם חילונים חושבים, מוות זה הצלה בשבילהם. זהו, הוא הולך לשקט. הם מבינים שאחרי המוות רק הסרט מתחיל. סרט רק מתחיל אחרי המוות. המוות מתחיל, מפחיד, בגלל שהילודים למות והמתים לחיות. כי אחרי המוות מתחילים רק החיים. מזה ספר גשר החיים. הוא מדבר על הלכות אבלות, הוא מספר שם, הוא אומר, העולם הזה למה דומה? העולם הזה עגול, נכון? והבטן של האמא גם עגולה. התינוק נמצא בבטן של אמא שלו. הוא אומר, היה שם שני תינוקות, תאומים. אחד אומר לאח שלו, אללה, שאני תראה איזה עולם, תראה, אנחנו פה. מסתובבים, יש פה מים, יש פה זה. הוא רואה רק את הבטן. מבסוטים. אז אחרי אחד אומר לאח שלו, מה אתה משוגעת? יש עוד מעט, אנחנו יוצאים מפה 9 חודשים, יוצאים לעולם גדול, עם עופות ובעלי חיים, ובני אדם, ובורסות, ומכוניות, ומטוסים, וספינות, ואת תשאל, שווקים, רחובות, אנשים. תגיד, אתה משוגעת? מי יוצא מפה? אומר לו, יוצאים, טיפש. אחרי 9 חודשים, מי יצא ראשון? זה שהאמין, הוא יצא ראשון. אח שלנו נשאר בפנים, אח שלי מת, מסכן, הוא נפל.
טיפש, עכשיו יצא לחיות, ואתה פה, אבל. עוד רגע, בום, גם זה הפך חוצה. חשבת? אתם יודעים איך קוראים לבטן של אמא? בהלכה זה נקרא פתיחת, האישה שיולדת נקרא פתיחת הקבר. כך קוראים לזה. זה בשום, זה ככה לקראת הקודם במשנה. הבטן של אמא זה נקרא קבר. היציאה זה פתיחת הקבר. נפתח הקבר. ככה זה נקרא. חבר'ה, מזכיר משהו, לא? שהקבר נפתח, פתיחת הקבר, רק אז האדם מתחיל לחיות. יא! מה, אני לא מת? מה אתה משוגע? איזה מת? סך הכל עברת. שלב הבא. שלב ראשון היה מהבטן של אמא החוצה. עכשיו שלב הבא מפה לשם. הילודים למות והמתים לחיות. פתאום אתה פותח את העיניים ואתה אומר, וואי, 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 מה זה? שתם למטה זה השטויות, זה הבטן של אמא, אין כלום. תסתכל מה הולך כאן. ואז אתה רואה שאתה צריך כל כך הרבה אמצעים. היית צריך כל כך הרבה צדקה וכל כך הרבה חסד. זה עלי עדך בטונות, החלת רק בנהל עני דפף לעשות את זה ואתה ישנת. אתה זלזלת, היה לידך תורה כמה שאתה רוצה. שלושה כתרים הם, כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות. שלושה זרים הם, הגמרא אומרת במסכת יומא, עדף עין בית. שלושה גזרים הם, זר של שולחן, זר של מזבח, וזר של אהרון. זר של שולחן, אתה לא דוד המלך. מה זה זר של שולחן? זר של שולחן, שולחן, רש"י אומר שולחן מלכים. מלכות לקח אותו דוד המלך. זר של מזבח, זה הכהונה, לקח אותו אהרון. מי לקח את הזר של אהרון האלוקים? אהרון? הזר הזה מונח בצד. תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה לידול יבוא ואיתו. מי שרוצה עכשיו להיות כהן, גם אם תדבול באקונומיקה לא יעזור לך. אי אפשר. מי שרוצה להיות מלך, אתה לא מזרע המנוחה, לא מזרע דוד, אתה לא יכול. מי שרוצה להיות מלך מן מלכי רבנן, הכתר הכי גבוה מכולם, כתר תורה על כולם. אתה יכול. ואפילו אתה ממזר, ממזר תלמיד חכם יותר גדול מכהן גדול עם הארץ. תלמד תורה, אתה יכול לקבל את הכתר הזה. אתם שומעים מה שזה? רק תיקח. תורה מונחת בקרן זווית, בוא תיקח. אין לי כוח, מחר, נראה, אחר כך, אני לא בנוי, אני לא פנוי, אני לא מנוי, אני לא קנוי, אני לא... מה אתה מבלבל את המוח? קום ואתה תבוא, יש לך שיעורים פה בישיבה כל יום, למה אתה לא בא? כל יום יש פה שיעורים. כל יום. אז אתה בבוקר עובד, אחרי הצהריים, מחמש אתה יכול לבוא לפה, יש לך חברותה, יש לך שיעור עם הרב. מה אתה? לפחות תרוויח את מה שיש לך. לאט לאט תלך, תתקדם, תתעלה. לאיזה עולם אנחנו חיים? אנשים מתעסקים בשטויות באבנים, לאן תלך עם זה? לכן אני אומר, רבותיי, חוץ מהיום הזה אין שום דבר. היום הזה... זהו זה, אשר אנוכי מצוויך היום. אין יותר מהיום הזה כלום. ברגע שאדם יבין שביום הזה תלוי היום הבא, זה היום הבא. שמה זה היום הבא כבר. היום הבא תלוי ביום הזה. אם אין ביצה, אין תרנגולת. אם אין קמח, אין תורה. אם אין העולם הזה, אין העולם הבא. על ידי העולם הזה קונים את העולם הבא. ואשרי אותו אדם שיהיה חכם. אשרי אותו אדם שיהיה חכם, יהיה נבון, יהיה משכיל. יהיה אותו אחד שעליו נאמר, אלוקים משמיים, משמיים מביט לראות, יש משכיל דורש את אלוקים, דורש, דורש, אני דורש אותך, אני רוצה אותך, אותך אדרוש, בך אכפות, אני רוצה אותך, אני לא מבטר. אז הוא עושה כל תצדקה שבעולם, לגלות את המלך. ועליו נאמר, ומשחרי, ימצאוני, מה שאומרים, מחפש אותי, ימצא אותי, אני פה. אברהם אבינו חיפש את הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא חיפש, אבל כשהוא חיפש, הציץ אליו בעל הבירה ואמר לו, אני בעל הבירה. אתה שואל כל כך הרבה, אני עונה לך. האחרים הולכים, מסתכלים, כן, לא מעניין אותם כלום. בסדר. מי שלא רוצה לראות, לא יראה. מי שמחפש אותי, מקשיבו, אני איתו. אני אראה לך את עצמי, אני אגלה לך אותי. לכן, רבותיי, בפרט בימים הללו, ימי חודש שלו, חודש החיים והסליחות. חודש של התעוררות, מתקרבים כבר בצעדי ענק עוד מעט שבוע. יש לנו כבר שבוע הבא. מפחיד להגיד את זה, שבוע הבא, יום שישי בלילה, ראש השנה, אתם מבינים? דקה לפני כן, עכשיו היינו פה תשעה באב. היו זה מהירות. דקה אני זוכר היה פורים, פסח, עכשיו ישבנו בסגר בפסח. עכשיו זה היה. והנה ראש השנה הגיע. עוד הפעם הולכים לחתום לנו שנה שלמה, לכתוב מה יהיה שנה שלמה בכלל ובפרט. ייעלם הקורונה? בעזרת השם ייעלם. איך? אם נעשה תשובה. ונקבל על עצמנו להיות יותר טובים. תורה מבטלת כל הצרות והאיסורים. הגון נמגנה ועצו נמצלה.
אבל צריך לקבל עליו עול תורה. כל המקבל עליו עול תורה, ייסורים בדלים ממנו. הלאה, הלאה. ובני רשף יקביעו עוף, ואין עוף אל התורה, שנאמר, תעיף עיניך בו ועינינו. בני רשף, מי זה בני רשף? בר מינן, זה מלאכי חבלה. שם כתוב, פרשת שבוע, אנחנו נקרא, מזה רעב ולחומי רשף וכתב מררי. בני רשף, אותם מלאכי חבלה שצריכים להזיק לאדם, יקביעו, ממים יקביעו, מעוף, מאותו אחד שיש לו את התורה שנקרא עוף, שעליה נאמר, תעיף עיניך בו ועינינו. אז מה, אז אם אתה מתעסק בתורה, יש את הבח שם עולד, אתה מגן על עצמך ועל הסובבים אותך. אנשים לא מבינים, יש הורים, אבא שלי עומד תורה, בטלן. אם היה לך שכל, היית מבין שהבן שלך בזכותו אתה חי. הוא מגן עליך ממחלות, מצרות, מיסורים, מתאונות. מה היה יודע, היה עוטף אותו. איך כתוב בחז"ל, אם הגויים שהכריעו את בית מקדש, היו יודעים מה המקדש היה מגן עליהם והביא להם שפע, הם בעצמם היו מקיפים אותו בדובים ועריות לשמור עליו שאף אחד לא ייגע בו, שהוא מרכז הספע, שפע שלהם. אם אנשים היו מבינים היום, אז זה בני תורה, הורים, או הממשלה, או לא, היו עוטפים אותם, רק שיצקו, הם יודעים שכל ההצלה של המדינה תלויה בהם. אם זה מבחינה ביטחונית, כלכלית, מה שאתה רוצה, הכל זה תורה. אלף למטה, אלף למטה, אלה יוצאים אלף למלחמה, אלף כנגדם שבי לומדים תורה. אלה מגינים על אלה. אלה מגינים על אלה. עומדות היו רגלינו, שערך ירושלים. כמו עומד על הפסוק, עומדות היו רגלינו, שערך ירושלים. למה עומדות היו רגלינו במלחמה? איך הצלחנו לעמוד במלחמה לנצח? שערך ירושלים. בגלל השערים שבי ירושלים שלומדים תורה. זה מה שמגן. זה ההגנה. חפץ חיים עליו השלום אומר משל, למה הדבר דומה? אומר, היה זה אחד, היה עשיר גדול, אבל היה אהבל. שכאלה שלהם כסף, אבל השכל הם לא קיבלו מסכנים. שהלכו, שחילקו שכל, הם הלכו עם קופסה, עם חורים, הכל התגלץ'. אין לו מוח. אז הוא היה לו הרבה כסף. היה לו בזמן. אז הוא ביקש ספינה משוכללת, וזה היה מנון ממון. עם קפה, וסיגריה, ונרגילה, ואבא נגילה, נרגילה, ואוכל, ושותה, מבסוט מהחיים שלו. מדי פעם זורק איזה חכה, מוציא דג. אבסוט בחיים, גן עדן. פתאום הוא אומר, רגע, מה זה המדרגות שיורדים למטה? אמרנו, זה חדר מכונות. אמר לי, מה זה מכונות? מכונות? מה זה, אני לא יודע מה זה. אמרו, אתה לא יודע מה בספינה שלך? אמרו, איפה אני יודע מה זה? אני יושב למעלה, ספינה שלי. לא כן, אדוני, אבל תדע לך, ספינה לא נוסעת לבד. איך היא נוסעת? יש מנוע. המנוע איך עובד? צריך חומר בעירה. חומר בעירה, יש שם למטה פחם, זורקים בפנים, וזה עובד. אמר, אני חייב לראות את זה. ירד למטה. הוא היה כל שחור, הכל פיח, אנשים פויחים, עם עטים, זורקים בפנים האש. מה זה הלכלוך הזה? מה זה השחור הזה? תזרקו את הכל מפה, אני לא מוכן. אומרים, שוגע, זה לא יצא. לא מעניין אותי. זרקו את כל הפחם, הכל, והספינה נשארה באמצע הים. אומר, חפץ חיים, זה המטומטם, לא הבין. שחור, שחור, אבל בזכותו אתה חי. אומר, אותו דבר, בני התורה נראים להם שחורים. תראה את הדוסים השחורים האלה. הם עובדים בחדר מכונות, יא אבא, בזכותם הכל זז. אתה תעצור אותם, הספינה שלך תעצר באמצע הים. אתה משוגע? אתה לא מבין מה זה? מה שחור? בלי זה אין קיום לעולם. אם לא בריתי יומם, ועל כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקו של עולם הארץ לא שמתי. העולם עומד על שלושה דברים, על התורה, לעבודה ועל גמילות חסדים. עמוד התורה זה העמוד החזק, שהוא בראש ובראשונה. הרי זה מתלווים אליו העבודה והגמילות חסדים. העבודה זה עבודת הקורבנות, והיום זה עבודת התפילה. והגמילות חסדים זה ודאי אחד בין אחד לשני. כשאדם עוזר לחבר שלו ואכפת לו מהשני, וכואב לו בצרתו של השני. והנה עכשיו אנחנו נמצאים לפני החגים, ואנחנו דואגים למשפחות לעזור להם. מסכנים יש אנשים, בפרט בתקופה הזאת של הקורונה, מסכנים, אין להם, מתם לחמם נשבר. אפילו אנשים שהיו עובדים, יש כאלה לא עובדים שניהם. מסכנים, אין להם ממה לפתוח את העיניים שלהם. הם רואים את החג בתור משהו מפחיד, הם לא יודעים איך לגשת. ואנחנו רוצים לעזור להם. יש אנשים שאני מכיר, אני אומר לכם, אתם תראו אותם ברחוב, תחשובו שיש להם כסף. אבל הוא לא, הוא מתבייש להראות את עצמו. הוא אומר שהכל בסדר, הוא משדר עסקים כרגיל, אבל הם סובלים. ואנחנו ברוך השם יודעים את המשפחות האלה. אנחנו עוזרים להם. לכן אני אמרתי, מי שרוצה, מה זה מי שרוצה? כל אחד צריך להתאמץ, לדעת שצדקה תציל ממוות. צדקה תציל ממוות. תבין מה אמרתי, מוות או כסף. אתה מבין? חייך או כספיך. מוות או כסף. בעזרת השם לכולם השם יגזור חיים טובים. אבל תדעו לכם, זה הצלה לך, או להורים שלך, או לאחים שלך, שלא באמצע השנה חצי שנה פתאום ישמעו איזה שמועה של איזה משהו, של איזה בדיקה. אין, כל המחלה שמצרה נשים עליך, כן ידועי רופאיך. נתת צדקה, הצלת את אבא שלך, הצלת את אמא שלך. 500 שקל זה סל. אני אומר, כל אחד זורק, רוצה לקלוע על הסל. אתה רוצה סל? תקלע על הסל. 500 שקל, סל למשפחה. אתה עוזר, אתה בפנים.
אומר לך שבחו, תראה, אשרי משכיל אל דל ביום רעי מלטהו אדוני. אשרי אותו אדם שהוא משכיל אל דל, הוא יודע שהדל שבזכותו ביום רעה שיהיה חס ושלום בעיה בעולם ימלטהו. השם ימלט אותך בזכות מי? בזכות הדל. וזה מה שאומרים חז"ל. יותר ממה שעשה עשיר עם העני, עשיר עם העני, עשה עני עם העשיר שנאמר. שם אצל רות המואביה, מה כתוב? האיש אשר עשיתי, עשיתי עמו, את עשיתי איתו, הוא עשה איתך. לא, גדול מה שעושה, עשיר עם העני מעשיר, יותר מאשר עני, עשיר עם העני. למה עשיר? נתן לו כסף, זה נתן לו עולם הבא, זה נתן לו חיים. חיים אפשר לקנות עם כסף? תבוא לרופא, תגיד לו, תן לי עוד שבועיים לחיות. הוא מחפש מי שייתן לו לחיות. הוא יודע מי, אין, אי אפשר לקנות חיים בכסף. אבל עם צדקה, אפשר לקנות חיים. בעולם יעזרנו הדבר כבוד שמו. נזכה באמת, רבותיי, שכל אחד ירים יד, ירים תרומה, ביד נדיבה. מי שיכול אפילו שתי סלים, שתי סלים. מי שלא יכול חצי סל, חצי סל. אבל אל תישאר בחוץ. תעזור. תעזור. בעזרת השם יתברך. כן. אז מי שנמצא פה רוצה לדעת, אז אני גם יודע שבעזרת השם אנחנו מתפעלים בראש השנה. ברוך השם סייע לשמה, קיבלנו את המרכז ספורט פה, בשוק יעלין זה נקרא, פה ליד הבריכה. בעזרת השם יש לנו שם מקום. להתפלל בעזרת השם ברוב עם, אז, אבל אנחנו עדיין מוגבלים במקום בגלל ההגבלות של משרד הבריאות, אז בוודאי שמי שרוצה חייב להירשם, אנחנו לא נותן לאף אחד להיכנס בלי רשימה, חייב להירשם, אז מי שרוצה להתפלל איתנו בחג וראש השנה ולראות מה זה תפילות באמת בעזרת השם, תפילות, כמו ממש תפילות ישיבתיות, מעומק הלב, לא מושכים, לא מותחים את התפילה כמו מסטיק, מצד אחד עומק גדול בתפילה, מלא מלא רגש, מלא מלא יראת שמיים, ומצד שני גם לא מושכים יותר מדי בסלסולים יותר מדי כמו שצריך בזה. תפילה מתחילה בנצח חמה, בין ביום הראשון ובין ביום השני, בעזרת השם יתברך, השנה זה בשבת, גם ביום הראשון גם השני תפילה בנצח חמה, בעזרת השם יתברך, זמני תפילות עוד יפורסמו, וכל מי שרוצה בשביל להיות איתנו בראש השנה בתפילות צריך להירשם. בורא עולם יהיה איתנו, מר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו. אז כזאת שלי גאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.